ולוגמס יום 17. בואי נהיה בוולוגמס. יואו, גם אני רוצה של מיכל מצוב. יואו, אני חייב, אמא, לזה חלום. מאוד מרגשת. צילמתי לכם באחד הוולוגמסים, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. ניסיתי את האיפור של נועה קירל ועשיתי לזה סקירה כנה לגמרי, והיו מלא בקשות שאני אעשה גם לאנה זק. יש לה שיתוף פעולה עם סקרה, וגם זה לא ספונסר ולא שמונסר. אני דיברתי עם היחס שלהם ושלחו לי חבילה, וואו, נראה שיש כאן המון מוצרים. תכתבו לי בתגובות מי הבאה בתור שתרצו שאני אזכור את האיפור שלה. מזכירה לכם שאני חובבנית, אז אני מביאה את דעתי כאחת שפשוט אוהבת איפור. אז יש לנו כאן סך הכל 19 מוצרים לזכור. אני חושבת שזה כל הקולקציה. הם כבר שלחו לי פעם חלק מהמוצרים וחלק מהם בשימוש יומיומי אצלי. אגב, כל המוצרים של הקולקציה הזאת במחירים ממש נגישים, באמת זולים. זה נע בין 20 שקלים הכי נמוך ל-39.90 הכי גבוה, שזה מטורף. ובגלל שהמחירים נמוכים, אז אני כן רוצה שניקח את זה בחשבון בסקירה שלי. זאת אומרת, אני לא מצפה עכשיו שזה יהיה באיכות של שנל, סבבה? אבל אני כן מצפה שזה יהיה באיכות סבירה. נחיה ונראה. אז יש כאן מארז של 3 שפתונים ליובש, שהאמת, כן, אני לא אשקר לכם, אני משתמשת בהם ביום יום. זה טוב שיש לי סטוק, כי שלי כמעט נגמרו. אז יש כאן 3 גוונים. הגוון הכתום, כמו שאתם רואים, זה טינט נורא נורא עדין של כתום. זה בעיקר לחוטי ומבריק. זה לא לחוט מטורפת, אני כן צריכה לחדש את זה כמה פעמים. האדום, שהוא כאילו הכי חזק. הנה. אם אתם רוצים כזה איפור יותר עדין בשפתיים, אז שפתון. השלישי זה הגוון השקפקף, שכמו שאתם רואים אין לו גוון, זה פשוט שפתון. שפתיים שלי טיפה יבשות, אז בואו נעשה קצת שפתון שקוף. ליפ אנד טינט למראה שזוף, שזה בעצם... אגב, אני רוצה לציין שהאריזות מאוד יפות. בואו נעשה לזה סוואץ', מברשת כמו של לק, ופשיו, ובואו נמרח. צריך לעבוד עם זה מהר, אני רואה. כן, וזה משאיר גוון אדמדם. אני לא אשקר לכם, גם את זה כבר ניסיתי. האמת שעשיתי לכם עליו פעם סקירה. האמת שמאז הדעה שלי עליו השתנתה, ואפילו חיסלתי אותו. ג'ל גבות שקוף. אני אוהבת שהכל ארוז מאוד טוב. כאילו, כמו שאתם רואים, זה גם היה בתוך קופסה, וגם בתוך כזה ניילון שצריך לפתוח. וככה המברשת. אני אוהבת שזה לא סיליקון, זה כאילו סיבים כמו מברשת לשיער. Sunset Kiss Highlighter סומק שימר וברונזר פלטה. וואו, תפור את זה טוב. אני אהבתי שהם הוסיפו את השם שלה כאן. ככה הפלטה נראית. כל הגוונים האלה מט, וכל הגוונים האלה זוהרים עם שימר. מאוד אהבתי שיש מראה, ככה שאם אין לי מראה, אני פשוט אשתמש בה. טוב, אני אעשה סוואצ'ים קודם של המט. בואו נראה מה פספסנו, בואו נראה. זה לא פיגמנטי בטירוף. מאוד אהבתי שזה לא מתפורר. וואי, איזה כיף זה לגעת בזה. מאוד אוהבת את ה... המרקם של זה. וואו, פיגמנטי ממש, מאוד זוהרים. יש כאן שימר סטיק, זה הגוון. הוא מהמם, הוא גם נמרח בקלות. זה עושה לי הברקה כזאת. חלק מאחורה יש ספוג קטן ואפשר פשוט לטשטש איתו. זה פודרה דחוסה, אגב זה לא נוסע על בעלי חיים, וככה האריזה נראית. גם בזה יש מראה, והכל יש מראה. בוא נעשה כזה סוואץ' ככה. זה ממש מתאים לגוון אור שלי. יש לזה טיפה שימר, שאני לא אוהבת שיש שימר בפודרה. כאילו זה לא מת.
אחת. יש לנו כאן, או, תשמעו, לא מברשת חוטית בטירוף. אם אתם רואים, השערות לא ישרות כל כך. מה שכן, זה סופר פלאפי ונעים. פלטה צלליות במרקם כתיפתי ופיגמנט עוצמתי. צלליות לעיניים. אני כבר השתמשתי בה, כאילו, יש לי עוד אחת בשימוש. אני אוהבת את השילוב צבעים, השימריות, אלה מתים. אני לא רוצה להשתמש בה, נראה לי אני אביא אותה לחברה, אז אני אשתמש כבר במה שיש לי. מרקם כתיפתי, כמו שהם אומרים, זה לא מתפורר, זה נעים, זה רך כזה, לא יודעת להגדיר. אימאלה ואבאלה. Oh my God! תגידו לי שזה לא אחד הדברים. ככה המט נראה. המט הוא פחות פיגמנטי, כמו שאתם רואים, והמרקם שלו גם אחר, הוא פחות כתיפתי. זה ליפ קיט, זה גם, אני משתמשת בזה מלא ביום יום. זה מגיע בפנים גם אודם, באיזשהו גוון. הבאסה, שאין כאן מספר, אין כאן שם של גוון. האמת שיש לי כבר את האודם הזה. אדום כזה, קלאסי. הוא מתקבל יותר כזה אדום ורדרד. הוא קרמי, הוא לא עמיד, כאילו הוא כן יורד לי, אבל הוא יורד בצורה אחידה ויפה. וזה מגיע גם עם עיפרון שפתיים, שזה יתרון, שזה ממש סט לשפתיים. אני קודם משתמשת בעיפרון שפתיים, אני תוחמת את השפתיים לפני שאני מורחת את האודם. היתרון שהעיפרון מגיע עם מחדד, שזה מעולה, אני מחדדת עם זה המון. זה מגיע באותו גוון של אותו אודם, גם זה קרמי, טיפה יותר כהה מהגוון של האודם עצמו. והעיפרון שפתיים טיפה יותר עמיד מהאודם. הוא כן נשאר לי. וואי, זה הגוון האהוב עליי. זה גוון ניודי כזה. אם אתם טועים מה יש לי על השפתיים, זה רוב הזמן. העיפרון גם מגיע אותו גוון. זה אין לי. זה גוון כזה סגלגל, בורדו, לא יודעת להגדיר. זה גם אני רואה שיש לי. האמת שזה די דומה לגוון הזה. הוא טיפה יותר כהה. הם מט, הם לא מבריקים או משהו כזה. הליפקיט האחרון. אוקיי, זה הרבה יותר בהיר מזה. אבל זה וזה קצת דומים. לדעתי הם יכלו לגוון עם הגוונים, כי זה די חוזר על עצמו. המוצר הבא זה גם מוצר שאני משתמשת בו ביום יום. זה בעצם סומק קרם. אריזה קטנה וחמודה. וגם כאן יש מראה. זה גוון שאין לי. זה גוון יותר אדמדם כזה. זה מאוד קרמי. וופ. למרוח את זה. אני מורחת את זה עם מברשת או ספוג. זה משהו שלא ניסיתי. יש כאן מסקרה מהבא. אני ממש אוהבת מברשות כאלה קטנות ודקות. קצת מזכיר את המברשת של בולד, של קרליין. הפורמולה רטובה, כמו שאני אוהבת. אני לא אוהבת יבשה. וואי, יש כאן עוד מסקרה. זאת אריזה קצת שונה. מסקרה טיפה יותר גדולה. רשום שזאת מסקרה מעריכה. גם פורמולה רטובה, מברשת ענקית. אני לא אוהבת מברשות ענקיות כי קשה לעבוד איתן. יש כאן עוד מברשת. היא כן דחוסה, רואים שזה לא איכותי. אז אני רואה שגם היא הוציאה אייליינר. כמו שאתם יודעים, אני לא בן אדם של אייליינרים. ככה המברשת שלו, מאוד דקה. זה נראה שיוצא מזה מלא חומר. אוי, אימאלה, למה ככה? יוצא יותר מדי חומר ולא עשיתי כלום. בוא נראה איך זה. וואו, מאוד פיגמנטי. החומר רטוב. וואי, וזה בולט, שזה טוב. אני רואה שזה לא מתייבש. זה לא עמיד, זה כן יורד מהר. המוצר האחרון זאת גם מברשת איפור קטנטונת של צללית. לא ממש אהבתי את הצורה של זה. המברשות די לא מקצועיות. אז אתם הולכים עכשיו להתקרב אליי. שלום. אני אתחיל עם הבסיס. נמרח מהר את הפריימר. וואלה, חבל שאין לי לאן לצאת היום, כי אני הולכת לדפוק חתיכת לוק. אם מישהו שואל, קוראים לו סילקי סמוד בלם, הוא של סוקו, הוא מחליק את האור, את הנקבוביות, הוא נעים כזה. נעבור למייקאפ של ג'ייד, שקוראים לו לונגביטי. אני אשתמש במברשת של אנה, אפילו שהיא קטנה, אני לא יודעת אם מתאים לי למריחת מייקאפ. אני משתמשת במראה של הפלטה. האמת שקל לי לעבוד עם המברשת הזאת. היא דחוסה ממש, כמו שאני אוהבת. מה שכן, היא קטנה. אני אשתמש בקונסילר הבן אהובים עליי. כמו שאתם רואים, חיסלתי אותו. הוא של מייבילין. אני סובב מתחת לעיניים ובאף אפיים. ככה ישמש לי בתור פריימר לצלליות. I'm looking good. אני חשבתי שאני לא אוהב את המברשת הזאת. לא וואו, לא נפלתי מהכיסא.
אבל היא סבבה, בבא. סיימנו עם הבסיס. אני אעבור לפודרה שלה. אני אשתמש במברשת הגדולה שלה. אוי, זה טיפ עליה מתפורר. נפדר על כל הפנים. יו, המברשת הזאת כל כך נעימה. פודרה עושה טיפה נצנצים, שאני לא אוהבת את זה. אני כשאני רוצה פודרה אז בא לי מט. היא נותנת לזה טיפה כיסוי, לא אהבתי עליה. אני טיפה אחמם את הפנים עם הברונזר הזה, שזה נראה לי הגוון שהכי יתאים לי. אוקיי, זה לא פיגמנטי בטירוף, ככה שאני יכולה לבנות את זה. וואו, אני אוהבת, זה לא מוגזם. אני הולכת למרוח על הלחי הזאת את הסומק הקרמי. ניקח טיפה ככה לחייך. וואו, אוקיי, פיגמנטי מדי. איך אני אתשתש את זה? אני נראית ככה כמו ליצנית. צריך להיות עדינים עם הקרם הזה, כי זה מה זה פיגמנטי. המזל שאפשר לתשתש את זה בקלות. אני אקח את המברשת מייקאפ, שעם החומר שיש על, זה טיפה יוריד לי. יצאתי סתומה, שמתי קרם על פודרה, לא עושים את זה. ועל הלחי הזאת אני הולכת למרוח את הטינט, שאפשר בתכלס גם לשים אותו על השפתיים. 1, 2, 3, לתשתש. וואי, זה משאיר כתם כזה אדום. צריך לעבוד עם זה ממש מהר. לא אהבתי בכלל. אוי, תראו. אז בצד הזה אני הולכת למרוח את ההיילייטר סטיק שלנו. וואי, זה כאילו בגוון שלי. אני לא אהפה על הספוג הזה, הוא די מעצבן אותי. וואו, אבל ההיילייט, תקשיבו. אתם רואים את הגלו הזה? אני הולכת להשתמש במברשת של אשלי וקסמן בקשי. המברשות שלה, וואו, חובה. אני אשתמש בהיילייטר הזה. או... My God! הגלו הזה לא מהעולם הזה. אני אשתמש במברשת צללית שלה. בוא נלך על הגוון האדמדם שימרי בורדו הלא מוסבר הזה. פיגמנטי ברמות מטורפות, שאת זה כבר ידעתי בתכלס. זה טיפה עושה פולאוטס, כאילו, אתם יודעים, כזה... מנשיר מתפורר טיפה, אבל לא בטירוף, כאילו ממש בקטנה. אמא ולה! אני אשתמש בגוון הקרמי הזה, ואני אטשטש. כמו שאתם רואים, למרוח צללית זה לא הצד החזק שלי. מבחינת לטשטש את הצללית זה סביר, זה לא וואו. אני כן מנסה לטשטש את זה טיפה יותר חזק, זה לא כזה קל לטשטוש. בזווית הפנימית של העין אני אשים את הגוון שמפניה הזה. אני עושה את זה המון. עכשיו אני נראית ערנית. אני אעבור לג'ל הגבות. אני אוהבת אותו. הקודם שהיה לי סיימתי אותו. המברשת כן נוחה. זה מוציא חומר. זה עמיד. כאילו זה באמת מקבע את הגבה ומחזיק אותה. זה גם מבריש יפה. אבל זה כאילו משאיר גושים קצת שקופים כאלה. כאילו רואים את החומר שזה מעצבן אותי. אז אני מברישה את זה ממש טוב כדי שלא יראו את זה. בסך הכל ג'ל גבות מעולה. בצד ימין אני הולכת להשתמש במסקרה הגדולה הזאת. אוי לא, לחלחתי! אמרתי לכם, לא נוח לי להשתמש במברשות גדולות של מסקרה. היא לא מעבה, היא כן מעריכה, היא מפרידה את הריסים, היא נותנת לזה לוק יותר טבעי, לא אהבתי עליה. בצד ימין אני הולכת לנסות את המסקרה עם המברשת הקטנה. איתה הרבה יותר קל לי לעבוד, היא דקה, היא לא מלכלכת את הסביבה. המסקרה הזאת לדעתי הרבה יותר מעריכה ומעבה. היא כן מפרידה ריסים, אבל פחות מהקודמת. היא נותנת מראה ריסים שהוא פחות טבעי. אני הרבה יותר אוהבת אותה. שמתי את אותם כמות שכבות בכל אחת. לא יותר מדי, אני חייבת להגיד. אם אתם שמים לב, הצד הזה נראה יותר טבעי, והצד הזה נראה כזה יותר וום. אייליינר! אני לא יודעת אם לעשות את אותה טעות שעשיתי כמו עם האיפור של נועה. כבר מרחתי מסקרה. זה לא חכם שאני עכשיו אמרח אייליינר. אבל בא לי לראות איך זה נראה. יור, זה מוציא מלא חומר. וואו, אוי, לא, זה מטפטף. לא, אוי, לא. פורמולה מאוד רטובה. זה פשוט מוציא לי מלא מלא חומר, זה נוטף. וואו, אייליינר טוב. אבל משהו באריזה שלו תפוקה. יאללה, בוא נלך על גוון כזה בום. תמיד אודם אדום זה הכי מפחיל אותי. איך אני אוהבת את זה? זה לא מייבש את השפתיים, זה מת. נמרח בקלות. זה הלוק שיצא לי. מזכירה לכם שאני לא מאפרת, אז זה ברור לי שזה לא מושלם. אז אפילו שהמחירים מאוד זולים, חילקתי לכם את זה לפי מומלץ ולא מומלץ. אני לא ממליצה על המברשות. לדעתי עדיף לכם להשקיע במברשות יותר איכותיות.
אייליינר, איזה בסה. אני לא ממליצה על המסקרה הגדולה הזאת, אני גם לא ממליצה על הטינט, גם היה לי קשה לעבוד איתו, הוא מכתים. הדבר האחרון שאני לא ממליצה עליו זה הפודרה. אוקיי, עברנו לכל המוצרים שאני ממליצה עליהם, אני משתמשת בהם ביום יום, האודמים, וואו, והאפרונות שפתיים שבאים ביחד איתם, המסקרה עם המברשת הדקה, וואלה, אהבתי אותה. ההיילייטר סטיק הזה, שהוא מהמם. הסומק קרם גם ממליצה. הג'ל הגבות לגמרי ממליצה על השפתונים ועל הפלטות שהן פשוט ברמה של 100 שקל. והם 39.90. כאילו הלם, הלם, הלם. לסיכום, אני חושבת שאיכות המוצרים הם גם בהתאם למחיר. לא ציפיתי שזה יהיה כזה טוב, אפילו שזה מחיר זול. סיימנו לחפור על האיפור שלה, עכשיו אני רוצה שנדבר על אנה עצמה. היא בן אדם כישרוני שעובד קשה, ואני כל כך מעריכה את זה בה. כאילו באמת היא מעוררת בי השראה, ואני גם חייבת להגיד לכם שהיא בין האנשים הכי נחמדים שפגשתי בתעשייה, ובגלל זה יש לה מקום שמור בלב שלי. ועכשיו היא בפסטיגל, אז אני מאחלת לה להמשיך לצמוח ולהגשים את עצמה, והיא לא רואה את זה בכלל. אבל אולי תשלחו לה, אולי תראה את זה. היי אנה. וואו, תקשיבו שאני רעבה. ניקיטו שכין גולש, הוא עכשיו כבר בעבודה, ופירה. בזמן שאני שמה לעצמי אוכל, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, כדי לקבל התראה כל פעם כשאני מעלה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו פירה. תגידו צ'יז, אני מצלמת אתכם לסטורי שלי. מזמינה אתכם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק. יאללה, בתיאבון. אין, ניקיטה יודע לבשל. עכשיו יש אודישנים למאסטר שף, תגידו לו שילך. עם כל הצער, אני הולכת להסיר עכשיו את האיפור, ואז אני אערוך את הוולוג הזה אל תוך הלילה, ואלך לישון כי מחר אני צריכה לקום מה זה מוקדם. אז אנחנו עכשיו בפינת הוולוגמס! התשובה של החידה מהוולוג הקודם היא כדור טניס, וכל הכבוד ל... יהל אברהם. החידה של הוולוג הזה, יש לי 5 אצבעות, אבל אני לא חי. מה אני? בוא נראה מי יצליח לענות על זה. אז שיהיה לכם יום נפלא, וכמו שרשום על המרץ שלי, אם אתם רוצים לרכוש קישור בתיבת מדע למטה, אל תשכחו לחייך. ביי יוש.